יש לנו את כאן ורד, ואנחנו היום, יש לה רפלקס של אימיון. אני אדגים איך אנחנו מטפלים באימיון. רפלקס של אימיון נמצא מצד ימין של הטבור, נמצא באזור הזה, וזה רגיש. אנחנו נאבחן עוד אזור שקשור לאימיון, שנמצא מצד הפוסטריורי של ה-SCM, באזור טריפל מומר 16, אז זה כאן רגיש. כאן בצד הפוסטריורי של ה-SCM, אזור טריפל מומר 16, רגיש. כן? כן. כן? אוקיי. כדי לשחרר את זה, אלה רפלקסים של האימיון, גם צד ימין של הטבור וגם אזור טריפל מומר 16. בואי לא תראי לי פה. האזור של אימיון פוינטס בין לארג' אינטסטיין 11 לטריפל מומר 9, לארג' אינטסטיין 10, 11 באזור הזה, ואני מחפש נקודות רגישות שמשחררות את הרפלקס של האימיון, אז אני לוחץ עליהם. כאן רגיש. טוב. כאן. עוקר לתוך הנקודות הרגישות של האימיון. וגם בצד השני. הנקודות נמצאות באזור לארג' אינטסטיין 10, 11, יותר לכיוון המרידיאן של הטריפל מומר. אני מחפש גולות, משהו מוזר, אולי לפעמים רגיש, לפעמים לא, אבל משהו מוזר באצבעות, מתחת לאצבעות, רגיש כאן. כן. אוקיי, ואני אבדוק עוד פעם לראות אם אכן זו הנקודה של מקהלה, כאן יותר טוב, עם פרצוף מופתע. אני בדרך כלל שם 2, לפעמים אפילו 3 נקודות באזור, תלוי כמה אזורים אני מוצא באימיון פוינטס האלה. עוד פעם הדיקור שטחי. נבדוק עוד פעם את הרפלקס של האימיון. אתה מרגיש? טוב, טוב. טוב, תודה.